בקיצור, אז אני אומרת לך מחר, תקשיבי, ימציא קודם מכון איתי, באמת? למה? איך רואים כאילו תמונה וכזה? תקשיבי, את לא איתי במכון. את איתי במכון? אני אומרת, תביאו הודעה באינסטגרם, לתאם אימון וזה. תכתבי, תכתבי לי. יו, אני בשוק. אני דיברתי איתך פעם במכון? וואי, תקשיבו, אני התחלתי לדבר עם מלא בנות במכון, ולא נעים לי, אני לא זוכרת שמות כל פעם. טוב, הנה הבאה משל המכון, עם מלא ושווה. אחת חדשה כזאת. אני נשארת בירושלים. מיה לא מיה. מיה, תביאי לי הודעה עכשיו באינסטגרם. עכשיו. ונתאם מימון מחר. אני אבא כזה בשתיים, כאילו שזה נפתח. פעם גם באתי לך לעשות... וואי, מה זה לא זוכרת? אבל דברי איתי. מחנה אופר במקרה. לא תדעו. לא תדעו. לא תדעו, לא תדעו. אני צריכה לעשות שתלשינו לי שם לאנשים שם, לסרטונים שלי שם. אני כוח לשבת שמבט. אבל אני כאילו אף פעם לא בבסיס, כאילו. אני בבסיס, אבל אני בחדר כל הזמן. נכון, אני אדבר איתך, אני אמרתי לו 3:30. כן, נראה לי גם אני יש שם כזה ב3:30. סבבה. זה לא רואה. אוי, שנו. כן, לא יכול להגיד, אבל פאק, אני אשכרה חתמתי על זה. אני לא חושב שככה אני אגיד את זה שלי ככה הכל, אחרי שחתמתי על הכל. כמו סתומה, חתמתי על, כאילו לא היה אכפת לי כבר, אמרתי תביאו כבר. צעות. תקשיבו, אני לא יכולה לטוס כאילו לבין המדינות. אני בשוק, איך לא חשבתי את זה לפני, ככה חתמתי שם על הכל. וואי, אנשים מוסיפים אותי בלי הפסקה. וואי, תקשיבו, אכלתי עכשיו, זה 3 חטיפי חלבון, ואוהבת לבדנה. התפקיד שלי מסווג, חברים. אני מסווגת. תאריכו, תאריכו. אני יודע גם על סרטונים וכאלה, לא עושים כלום. אני אכפת לכם מתנות, מה זאת אומרת? איזה חום, תקשיבו. איפה נפתח? בסדר. אני הולכת להוציא את מטרות, תורם לי כוח. מה אתה הכי חדש לך אומר אבל? נראה לי הביאו לי סתם טאג. כדי כאילו שלא ידעו את זה, נראה לי, לא יודעת, הביאו לי כאילו אותה מוזר. זהו, תומעיני, מה? מה הוא רוצה אם אני הבן אדם הזה? You're very beautiful, thank you. Gracias. אני יכולה לראות מה שבא לי, פשוט לא ב... כאילו שצבורים וכאלה שאני לא.
כאילו נהיית עכשיו אני, כאילו, יש מקומות שאני כן יכולה. כמו הסדרון הזה שעשיתי, שזה נראה לי בשירותים עוד הרבה אחר הזה אפילו. אני בת 19.5, מהמרכז, לא סוף לי מדהים. תקשיב, זה מרגיש לי מוזר, אני רוצה את המדהים שלי בחזרה. I'm 19. Gracias. אנשים פה זהים, תקשיבו. אני רוצה את המדהים שלי בחזרה. אני רוצה להתאמן עם מדהים, כאילו, גדלתי המדהים שלי, זה אמור. אוף, אני כוח. לא, רחוק רצח. אבל אני לא עושה מיות, אז כאילו, זה סבבה. אבל אתם לא עושים. Thank you, Giovanni. יש את זה רגע לפגישה. אי אפשר? נראה לי שאפשר, כאילו אני, אם להגיד את האמת, בהתחלה בכלל לא רציתי את החרא הזה, לא הלכתי אפילו למיונים, אבל הם פשוט התעקשו ברמות, ואני כזה צייחת הביתה כבר, ו... Thank you, Jack Hinto, צייחת הביתה כבר. אז כבר אמרתי, נו, ואז עושים לך כל מיני סיווגים וכאלה, ואת עולה מסיווג א' לזה, לזה, לזה. ואז, לא יודעת, נעליתי מסתולה ביום הזה, פשוט... נתקעתי שם וכאילו כבר חתמתי על הכל וזרמתי על העניין. זהו. עכשיו אני תקועה 4 שנים. סתם לא יודעת אם 4 שנים, אבל משהו באזור הזה תקועה שם קיצור. עשיתי 2 תורנויות. תורנויות, לא יודעת כמו עם זה. עשיתי 2 ועשיתי גם קורס. four or five, maybe five. כאב, לפחות במשכורת קבעית. טוב, תקשיב, אני צריכה לעשות את האוטו שלי. ואין לי כוח, זה כאילו סיוט. זה סיוט שלא נגמר. תקשיבו, אני 19.5, אני לא יודע למה שואלים את זה מיליון שנה. כאילו, 1,000 פעם שואלים את זה. כי זה חלק מהתפקיד המסריח הזה. זה כאילו ש... לא, לא, את לא תמותר לי להגיד בכלל, זה לא משנה. כמו במקום הזה, אתה סבי, אני טור. גם את לומדת שפות, אבל... כאילו, למדתי מלא שפות, דרך זה. כל מיני כאלה דברים. אתה עשה לחור, אלרעת. אתה יודע, לה, נראה לי אהבתי. נבוא איתי מתי שום. שיסדר את דברים עכשיו. עולים כל החיים האלה כבר. אימאלה. אני אסדר את האוטו שלי. אני אסדר בו. כאילו אני צריכה להוציא אותו משם.